הכנתי לוח שיש בו 6 קטגוריות, איך להתמודד עכשיו במצב חירום. אחד זה להבין מה קורה, כתבתי כל מיני הסברים, אתם כמובן יכולים לשנות כל אחד לפי מה שמתאים, לשתף בתחושות שלי, גם האפשרות לשתף וגם להגיד עוצמה, קצת, בינוני, הרבה, איזה סיוט, מתי זה ייגמר וכו'. הסבר ככה על המרחב מוגן ואיך הוא שומר עלינו. להיזכר בכוחות שיש לי ומסביבי, זה גם סוג של עוגנים, שיש לנו גם כוחות להתמודד, אנחנו ביחד, כל אחד יכול לעזור במשהו. אפשרות להכין מכתב, שזה יכול להיות גם בהמשך לחיילים או למשפחות, לתרום משהו למישהו אחר, ובמכתב אפשר גם לעצב את המכתב, לבחור איזה רקע רוצים להוסיף לו, וככה שאפשר גם להוסיף איזשהו משהו יצירתי לתת ביטוי, וסרטונים לחיזוק והרפיה, כל מיני סרטונים מונגשים, גם של לירוז על נושמים ביחד, ופיית הרגשות של תרפיסטית באומנויות ובדרמה, להרגיע את תחושות הגוף, כשמכירים את הצלילים פחות נבלים, בכתיבה בסמלים וגם כן שיר. אוקיי, אז אני אתן דוגמה, אם אנחנו נכנסים לדוגמה לנושמים ביחד. נושמים ביחד, הנגשה, רותם תף, נשימות שמר... נקשיב למוזיקה לפני שמתחילים. אוקיי, אפשר לעצור, גם להביע דעה, אם זה מוצא חן בעיניי, אם זה מרגיע, מלחיץ, או אין לי כוח לזה, ולאפשר ככה איזשהו ביטוי. בנוסף, שמתי גם ככה קצת שיר ברקע.